שמלווה. אני מופתעת ואין מילים בפי. כל כך התרגשתי לראות את כל היצירות שלי מומחזות וכוריאוגרפיה כזאת נפלאה עם כישרונות כאלה וילדים נפלאים. אין לי מילים. שחלק מהעבודה בדודאים זה הנחלת ערכים, וגם הילדים וגם הקבוצות האחרות בעצם למדו פרק נכבד מאוד במוזיקה הישראלית, ואנחנו כל כך מודים לך על כל היצירה הנפלאה הזו. פשוט תודה. קנינו לה פסל יצירתי מאוד של נגן כינור. הנה ימים באים, נורית הירש, תודה על שנים של יצירה איכותית, אוהבים ומעריכים להקות בכל הדודל. לנורית יש עוד התרגשות אחת. בואי, יש לך פה מדרגות. אנחנו נחכה שהיא תשב.